מרגיש יותר טוב, אלו השירי חברות הוא כתב. ביאליק היה כל כך מוכשר שהוא כתב שירי חברות אפילו בין ירקות. חברות בין ירקות זה ריתמו מעניין. תקשיבו, מה הקשר בין ירקות, גינה וחבית? באמת מה הקשר? הקשר בין ירקות, גינה וחבית שכולם בהרכב אפילו הקרובית. קרובית חבית, קרובית חבית חרוז ממש מלאית.